ביותר במערכת ההשכלה הגבוהה בישראל. האוניברסיטה מחנכת לאחדות ולהתחברות למשימות של בניית העם והארץ ונערכי מוסר יסודיים, סקרנות אינטלקטואלית, תוססת. אני רוצה להתחיל רק שאני ארים את היד. רבותיי, אני מוכרח להתחיל היום, אני מאוד מתרגש בנימה אישית, תסלחו לי כולכם. אמרו רבותינו, מכל מלמדיי השכלתי ומתלמידיי יותר מכולם. ברוך השם, יש לי היום בטקס הנפלא הזה 5 דוקטורנטים. אני רוצה להגיד לכם, מיכל ורמי, ברוך השם התחתנו. לא זו מלבד. הוא שורשים שמא לא ייתנו את פריים, וזה כל עולמו. בשנות המחקר שלכם אתם נמצאים בעולם של חוסר ודאות, בין תקווה לייאוש, בין התרוממות נפש למפח נפש. אתם מחפשים את האור שבקצה המנהרה. אם מצד בני זוגנו ומשפחותינו, ואם מצד חברינו וידידינו. עם זאת, אין אנו מתנתקים מהאוניברסיטה כלל וכלל, וכמו שאנו מצווים. אדוני הרקטור, בשם הסנאט והרשויות האקדמית, הריני מציג בפניך את הסטודנטים אשר סיימו את לימודיהם כחוק ונמצאו ראויים לקבלת התואר דוקטור לפילוסופיה. הקראת בשמות מקבלי התואר המוזמנים לקבל את התעודה מאת הרקטור, ואציין גם את המחלקה והפקולטה שהתמחו בה. קרן מיטרני, גיאוגרפיה וסביבה וציון מעולה. נעמי מרמון, אומץ, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. אימא, אדומה, מתרגש, במודור. שמוליק סגל חירה, עבודה סוציאלית. לא אחיות. לא היית מאמין? כמה שנים. אפשר להתקדם. או סגל דרורי, חינוך. איילת סימנטוב, חינוך. הם לא לוחצים לה את היד. בבקשה להתקדם. לא לוחצים את היד לנשים. איילת סימנטוב, חינוך. נורית סרי, חינוך, בהיעדרה. אילן סטאבי, גיאוגרפיה וסביבה, בהיעדרו. צחי אנדור, פסיכולוגיה. רעות יעל פז, מדעי המדינה, בהיעדרה. הילה פלור מגואל, חינוך. לא. אתה רוצה לתת נשיקה לטלי? לא. למצלמה, למצלמה. אתה רוצה לשחק עם הילד הזה? בוא תשחק איתו. אלינוער פרדס, פסיכולוגיה. אלכסנדר צימרמן, מנהל עסקים.